זה שאתה לא רוצה את המציאות, האם זה בגלל המציאות או בגלל משהו אחר? זה מה שאתה רוצה לשאול. זאת אומרת, כשאתה לא רוצה את המציאות, האם זה בגלל המציאות אתה לא רוצה אותה, או מסיבה אחרת אתה לא רוצה את המציאות הזאת? כן. זה מהות השאלה. אם רע לך, זה בגלל שאתה לא רוצה את המציאות, ברור שזה קשור למה שקורה במציאות. אתה לא רוצה מה שקורה במציאות, לכן רע לך. השאלה אני שאלתי, האם זה שרע לך, זה בגלל שאתה לא רוצה כי המציאות עצמה לא בסדר, או שיש משהו לך שגורם לך לא לרצות אותה? האם המציאות באמת אשמה בזה שאתה לא רוצה אותה? זאת השאלה. או אם אתה נגיד רוצה את המציאות, האם זה בגלל שהמציאות היא טובה, או שבך משהו קרה שגורם לך לרצות אותה? כי לפעמים יש את אותו מציאות, פעם אחת אתה רוצה, פעם אחת אתה לא רוצה. או אתה מציאות אצל אחת רוצייה, אצל שני לא רוצייה. לא, בוא נדבר עליך נגיד. כן. אוקיי, כן, נגיד, או נגיד מישהו אחד רוצה, מישהו אחר לא רוצה, פשוט אתה מבין את השאלה בכלל? כן, כן. מה הבנת את השאלה? השאלה... השאלה היא לא האם זה שרע לך, אם זה קשור למציאות, ברור שזה קשור למציאות. השאלה היא אם זה שאתה לא רוצה את המציאות, האם זה בגלל המציאות? זה קשור למציאות, כי ההגדרה של הטוב זה שאתה רוצה את המציאות. נכון, אז ברור שזה קשור למציאות. כן קשור. השאלה היא במה תלוי, השאלה היא במה תלוי אם אתה רוצה את המציאות או לא. האם זה תלוי במציאות? או בך. או בי. או בשניכם. או בשניהם, כן. אז מה אנחנו יודעים בוודאות? אנחנו יודעים בוודאות מצד השכל, אז איך פותרים את זה? אז אפשר להגיד שהכל בגלל המציאות. אבל אז אני רגע, אבל אם הכל בגלל המציאות, אז למה לפעמים את אותה מציאות אני רוצה, לפעמים אני לא רוצה? זו אותה מציאות בדיוק. עכשיו תגיד לא, אבל זו לא אותה מציאות בדיוק, זו מציאות אחרת. כי מה האמת? זה אף פעם זה לא בדיוק אותו מציאות. למה לדוגמה? כי אתה אומר כן, מציאות כזאת שקורה לי ככה ואני מבין ככה אני רוצה. מציאות כזאת שקורה לי ככה, אבל אם היא ככה, אני לא רוצה. אבל זה מציאות אחרת, זה לא בדיוק אותו מציאות. זה לא שיש בדיוק את אותו מציאות ופעם אתה רוצה מה ואתה אומר לא. למה היום רצית את זה? כי חשבת ככה וככה. למה לא רצית את זה? כי חשבת ככה וככה. זאת אומרת, אני רציתי את זה שקרה לי וחשבתי, לא רציתי את זה שקרה לי ולא חשבתי. כן. צד שני אתה יכול להגיד, אולי אתה אחראי להכל. ואז אתה אומר, רגע, אבל למה שאני אחראי? למה שאני לא ארצה את זה? איזה אינטרס יש לי שאני לא ארצה את זה? למה שאני לא ארצה את המציאות? בוא נלך לאמת. מה האמת? האמת היא שלא משנה מה יקרה בעולם, אתה תמיד גם תרצה את זה וגם לא תרצה את זה. למה? למה? מהיבט מסוים, המציאות לא מושלמת. ותמיד יש בה חיסרון. לכן אם אתה מאשים את המציאות, זה תמיד גם בגללה. כי באמת יש בה גם חיסרון תמיד. ומהצד הזה, במציאות גם תמיד יש יתרון. ולכן, כל פעם שאתה חושב שיש משהו טוב במציאות, זה גם בגללה, כי באמת יש בה יתרון, אוקיי? עכשיו, אלא מה? שמי מחליט אם במציאות יש יתרון או חיסרון? מי מחליט לך אם אתה תראה את היתרון שלו? תראה, מבחינה אובייקטיבית, תמיד יש חיסרון ותמיד יש יתרון, ולכן אתה תמיד תרצה את המציאות ותמיד לא תרצה את המציאות בכל מקרה. שאלה במינונים. כן. עכשיו, השאלה מי מחליט אם אתה תראה את היתרון של המציאות או את החיסרון של המציאות? ומי בכלל מחליט שתראה את היתרון בחיסרון? הרי יכלה לי גם להיות אופציה שאתה לא רואה את היתרון בחיסרון, או יכלה להיות אופציה שאתה רואה רק יתרונות או רק יותר יתרונות או יותר חיסרונות. אז מי מחליט שתראה את היתרונות והחיסרונות, כי יש לך את האופציה להיות בין שכל של יתרונות וחיסרונות, ומי מחליט שכשאתה בתוך השכל שתראה את היתרונות או את החיסרונות? מי מחליט? וזה בעצם השאלה נשאלת, למה נברא העולם? אם נאמר שהפעולה הראשונה היא כרצונך, אז הכל בשליטתך. אתה מחליט לראות טוב ורע, ואתה מחליט להגיד שזה טוב וזה רע, אז זה רק בשליטתך. ואתה יכול להגיד לא, הפעולה הראשונה של בריאת העולם, של התהוות הרצון, היא בכלל לא פעולה רצונית. ומהצד שהיא לא פעולה רצונית, אז מי שישב זה המציאות. ובצד שני, או בצד שלישי, הרי בסופו של דבר המציאות ואתה זה אותו אחד בכלל. אז לכן אין שאלה מי השם או מי זה, כי זה בכלל אותו, אנחנו מדברים על אותו ישות. זאת
אומרת, זה אני או המציאות? אבל מי אתה? בסופו של דבר, אם נדאוג מי אתה, מי אתה? חלק מהמציאות. לא, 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 לא. זה בתחילתו של דבר, אתה חלק מהמציאות. בסופו של דבר, אם תדאוג טוב, ומי אני באמת, אני מציאות יחדה ובעצמה. אם תדאוג אני תלך לראשון. בסוף תגלה שהמציאות ואתה זו אותה ישות בכלל. זאת אומרת, המציאות השם, אתה בעצם מתכוון מה שאתה השם. אתה מבין מה אני אומר? כן, כן. בעומק, אתה בסוף מגלה שאתה במציאות זה בכלל אותה ישות. ולכן לא צריך להגיד המציאות השם אני השם, כי זה בכלל אנחנו מדברים על אותו אחד. אתה הבנת? תראה, עוד פעם, אם אתה רוצה תשובה יחסית, אנחנו יכולים להשאיר את המציאות, יכולים להשאיר אותך, יכולים לתת קרדיט למציאות או לך, בסדר? אבל אם אתה רוצה תשובה מוחלטת, אז אני מסביר לך שלהגיע לתשובה מוחלטת, חד משמעית, מי באמת השם שאני לא רוצה את זה? המציאות או אני? בשביל זה אתה צריך בעצם למצוא תשובה לשאלה, למה מלכתחילה בכלל יש לך רצון? למה בכלל מלכתחילה אתם עובדים בדבר ניפוחו? שאני צריך לחזור להתחלה, אוקיי? אני אומר לך שבהתחלה יש שני הפכים, אתה גם בצד אחד יכול להגיד שהכל כרצונך, ואז אתה אשם בהכל, אתה גם יכול להגיד שהכל לא כרצונך, ואז אתה לא אשם בכלום, המציאות אשמה. אם אתה חוזר עוד טיפה אחורה, זה מטופש להגיד שהמציאות אשמה, כי המציאות ואתה זאת אותו אחד. כן. מה שייך להגיד המציאות אשמה? מי זה המציאות? הרי אתה בראת אותה, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה במציאות? הרי אתה בראת אותה, המציאות ואתה זה ההוויה שלך. הרי המציאות היא ביטוי של ההוויה שלך. אז בכלל מה שאתה רואה סביבך זה בכלל ביטוי שלך. אז מה אתה רוצה במציאות? אתה עושה את זה. רגע, ביחסים, אני יכול להגיד שאני אשם? אני יכול להגיד שהמציאות אשמה? רגע, הצד של המציאות אשמה נגיד ברור לי, אבל הצד שאני אשמה הסרט של זה. עכשיו אני מדבר בצורה... למה אתה אשם? בחלקים החיצוניים יותר. כן, כן, למה אתה אשם? כי אתה לא רוצה את המציאות. למה אתה לא רוצה את המציאות? כי אתה מפרש אותה בפירושים רעים. עכשיו תשאל, ומי אחראי לי שאני מפרש אותה בפירושים רעים? מי אחראי לך למה שאתה חושב? אז אם תגיד זה מציאות, אז בצד אחד אתה יכול להגיד זה אתה, מה זאת אומרת? כן, נכון, אז אתה מפרש אותה לרעה, אני אשם בזה. בצד שאתה יכול להגיד לא, מה שאני מפרש את המציאות, זה בכלל לא אני אחראי לזה, זה המציאות אחראית לזה. אוקיי, אבל אם אתה באמת תחשוב שמי שאחראי לזה שאתה מפרש את המציאות לא נכון, זה לא טוב, זה המציאות, זה בעצם לוקח לך את הבחירה החופשית. אם זה לוקח לך את הבחירה החופשית, זה לוקח לך גם את הקיום, אם אתה תלך עוד טיפה, זה לוקח לך גם את הקיום, אז בעצם אתה במציאות זאת הישות, אז מה שייך להשיב במציאות. אם אני אגיע להבנה שזה אני באמת, גם לא יהיה לי רע ממשל.